תחום המחקר שלי הוא אסטרופיזיקה ניסיונית. יש הרבה יותר חומר בגלקסיות ממה שאנחנו רואים. החומר שנמצא שם הוא בעיקרו חומר אפל. כלומר שאנחנו לא רואים אותו, אבל הוא משפיע על איך שהגלקסיות זזות. אנחנו יודעים שלכל יצור חי יש DNA. העבודה שלנו היא בעצם לחפש את ה-DNA הייחודי של זני הגפן שהיו קיימים בארץ בתקופות העתיקות יותר. המשמעות של הדבר הזה היא בעצם הגאווה ההיסטורית שלנו. אולי נגלה מהיין של דוד המלך שתם. אני מחפשת חלקיקים של חומר אפל, והפתעה היא מה נגלה. הניסיונות מביאים אותי למקומות מדהימים. כל יום זה הרפתקה בפני עצמה. להיות אימא ומדענית זה אפשרי, אם זה מה שאת רוצה לעשות, תלכי עם זה עד הסוף. מאוד הייתי רוצה לראות עוד בחורות צעירות שבוחות בפיזיקה. יש לך אפשרות להשפיע, לשנות ולעשות הבדל. מדע זה הכל. משרד המדע, הטכנולוגיה והחלל.